כל דבר בחיים, לא יודע, אהובים שלי, כל דבר בחיים, תזכרו. זה מטרת השיעור שלי פה. אם אתה יודע שטוב לך, אם אתה יודע שמה שאתה עושה זה נכון וטוב, זה לא נגדו. ההפך, זה בעדו, זה איתו, זה שלו. ואם מה שאתה עושה גם משמח אותך בסוף, ואתה יודע שזה טוב. עכשיו אני נותן לך מבחן אחד. אם לא מפרים לך, יצא מזה רע. אבל אם יפרו לך, בסוף יצא לך הכי טוב בעונה מזה. כי רק בזה תפתח. ואם תקום עליי, מלחמה. עומד מולך אדם רע, קנאי, שרוח, איך להקיא. הוא בעצמו נראה לי מקיא מעצמו. והוא רואה עכשיו אותך מצליח, הוא ייתן לך להצליח, כן או לא? נכון? יופי. עכשיו אותו קנאי מסריח להקיא, שהוא מקיא על עצמו מעצמו, רואה אותך הולך ליפול. הוא ייתן לך ליפול או לא? יסלול לך את הדרך. מה הבנו בשיעור היום? יצר הרע הוא קנאי. השטן מקנא. הוא רוצה להפריע לך להצליח. הוא רוצה להפריע לך לעשות דברים טובים. כי כל מהותו זה יצר הרע. הוא לא נקרא סתם יצר הרע. הוא רוצה לייצר וליצור רע. רק איפה שטוב. אז ככה מזהים שיש פה יצר וככה מזהים שיש פה טוב. אם אתה יודע שיש טוב, ועכשיו קופץ היצר, עכשיו תהיה בטוח שזה טוב. כי אם קמים עליך למלחמה, עכשיו תהיה בטוח. חרשו? קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לכל מטרה, אזכרות, לכל מקום, בכל שעה, מה שצריך, מתי שצריך, 052-977-1033, רבי אברהם.